9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. אני אבא של יוסי סמואלס. יוסי נפגע מחיסון משולש בשנת 77. אני עיוור וחירש והיפראקטיבי. אנשים התייאשו מאיזשהו תוצאות רציניות, היה קשה ביותר. אשתי הבטיחה שאם אי פעם הקדוש ברוך הוא יחליט לעזור ליוסי, היא תקדיש את חייה לעזור לאמות ואנשים אחרים. בגיל 8 יוסי היה לו פרצת דרך בבית ספר לחירשים, שאישה חירשת מורה הושיבה אותו וסימנה לו בשפת סימנים בכף ידו 5 אותיות שין וו למד חת נון, והיד שלו על השולחן, ובאיזשהו שלב הוא העיר פנים והבינה שהוא קיבל תקשורת. לימדה אותו 22 אותיות, קליני תקשורת אחרת, לימדה אותו משך שנתיים לדבר עברית. הוא הפך להיות הלן קלר של ישראל. מלכי הושיב אותי ואמרה, הגיע זמן תשלום, אני הבטחתי ורצו לקיים. פתחנו שלווה בדירה קטנה לעזור למשפחות בתוכנית אחרי צהריים, וכל החורים בשירותים שאנחנו נפגשנו איתם בטיפול בבנינו, ניסינו, ועד היום, 27 שנה, מנסים להמציא להם למלא את החורים בשירותים לאנשים אחרים. קטונתי מכל החסדים שמדירה קטנה עם 4 ילדים הפכנו למרכז לאומי עם אלפי אנשים שמקבלים שירותים כל שבוע. אני מרגישה בחלום שהתגשם. התחלנו בסלון, בבית הקטן של משפחת סמואלס. המשכנו אחרי אסון של משפחת וקסמן לבית נחשון, שזה המקום היחיד שהסכמנו לקרוא בשמו. והגיענו, באמת שהחיינו והגיענו לזמן הזה פה בשלווה. זה יום מאוד מאוד מרגש ומיוחד. אני מאוד מתרגש, מכיוון שהיום סוף סוף חונכים את המועדון ג'ודו שאנחנו מקימים פה למען ילדים עם מוגבלויות, וחיכיתי המון בשביל הרגע הזה, ומבחינתי זה יום חג. אני חושב שזה יום ענק של נתינה. אני חושב שמשפחת סמואל, אבא קלמן והאימא מלכי והבנים אבי ויוחנן עושים פה את דרכם למצוות שצריך להתקנא בהם. עכשיו אני חושב שזה פעם רביעית שאני פה, ראיתי את הבנייה בהתאבות, לא האמנו שנקבל פה כזאת תוצאה, ויש פה כל כך הרבה לב וכל כך הרבה נשמה וכל כך הרבה עזרה לזולת, שאשרי המדינה שיש לאנשים כאלה.